שלום לכולם, אני נועם וזהו משחק סטארקראפט 2 ישראלי, והשחקנים הישראלים שלכם להפעם הם נירו בתור הפורוטוס הסגול, והיריב שלו הוא לוטפ בתור, סליחה אני מצטער, נירו היה זרג הסגול, כן? לוטפ הוא הפורוטוס האדום, ואנחנו משחקים כרגע באיסטרקאפ 4 של סטארקראפט 2 COL. אנחנו כבר בשלב חצי הגמר בסדרה של הטוב משלושה, המצב כרגע הוא 1-1 בין שני השחקנים האלה, ו... בהחלט, בהחלט, משחק מספר 3, משחק מותח, משחק מכריע. המפה עם את הלוספוליס, שוב פעם, נירו הפסיד את המפה הזאת במשחק הראשון ללוטפ, במיקומים זהים לגברי, לאחר מכן הוא בחר את לוס טמפל, ושוב פעם אלו מיקומים קרקעיים קרובים, הדבר שזרג לא אוהב כל כך, ולוטפ בחר את, סליחה, נירו ניצח את המשחק ההוא, בהחלט משחק יפה מאוד, כמה וכמה היידרז ורוצ'ס שיצאו בזמן הנכון לפני שהיה ללוטפ סטורם. וכן, שוב פעם מטלופוליס, שוב פעם מיקומים קרקעיים קרובים, ואני יכול להבטיח לכם שנירו לא שמח כרגע. אני מצטער כמובן לכל צופי ה-VOD, בעיקר החיבור שלי לבטלנט קצת מגמגם כרגע, אני מניח כי ה-FPS קבוע, אז חבל שזה קורה, ולא נורא, לא נורא, מדי פעם יש תקיעה קלה מאוד, אבל אנחנו נתגבר על זה בהחלט. וכפי שאתם רואים, נירו פה עם הדרון שלו, רואה כל מה שיש לראות, אין פורג', אני אומר את זה כמה וכמה פעמים, כי הרבה מאוד פרוטוסים אוהבים ללכת על פורג' נגד שחקני זרג, לחסום להם את הרמפה ולעשות להם בעיות, לא תה בינתיים לא עשה את זה, הוא כן נציב כאן פיילון בכל אחד מהמשחקים, ומנע מנירו לספס אקספנשן בהצלחה, אז הוא עושה את זה שוב פעם, וכן, נירו נאלץ להציב את הספונינג פול שלו דבר ראשון. אני באמת תוהה מה שחקן זרג אמור לעשות נגד דברים כאלה. הוא היה פשוט לשלוח לכאן שלושה דרונס מלכתחילה ולתקוף את הפרוב הזה בצורה מטורללת עד שהוא יוותר. לא יודע, צריך לבדוק את הנושא, מה יותר פוגע מכם מבחינת כלכלה. אבל אני בטוח שמישהו בדק את הדבר. לוטפ מחסל פה דרון עם הפרוב האמית הזה. לא שום בעיה בכלל. מציב פה את האסימטר שעוד שנייה מסתיים. מציב פה את הסייבר קור שלו. שני השחקנים בינתיים משחקים סטנדרטי לגמרי. חוץ מנירו שהיה רוצה לספס אקספנשן. אבל לא יכול. יש לו כבר 300 מינרלים. כפי שאתם רואים, הולך לשלוח את הזלוטים שלו, זרגלינגים שלו. עכשיו, לא. בונה רוץ' וורן מוקדמת. ולוטפ רואה את זה עם הסקאוט, אני בטוח שנירו לא שמח שלוטפ ראה את זה, אבל זה מה שקרה. בונה כאן רוץ' וורן מוקדמת, אני לא יודע אם זה למטרות דפנסיביות, כנראה הוא חשב לזה שהוא רוץ' ראש, וכן הוא משנה את תוכניותיו לאחר שלוטפ ראה את זה, מבטל את הרוץ' וורן ושולח את הזרים שלו למטה כדי להתחיל לעבוד על הקנון הזה. מצידו של לוטפ עכשיו הוא עושה פה קרונובוס לסטוקר דווקא, שלא כמו המשחק הראשון שהוא הלך על שני זלות עם הרסקל. בעצם נירו הזה צריך ספס אקספנשן, אז אני מתבלבל קצת, אבל כן עושה פה קרונובוס לסטוקר, הוא לא רוצה שיגיעו לכאן כמה וכמה סטוקרים בקרוב, עדיין לא עושה ריסרצ' לוורפ גייט, אלוהים ישמור, זה שדרוג כזה חשוב, והוא עכשיו ספליי בלוקט לפני הסטוקר הבא, אז בהחלט לא תה ברגע קל של חוסר תשומת לב, עכשיו ספליי בלוקט, הוא איבד פה גם כן את הפיילון הזה, אז הוא הולך את ספליי בלוקט בצורה יחסית רצינית, כפי שאתם רואים הוא עכשיו 24, 26 מתוך 26, והוא בונה עכשיו עוד פייל נוסף, והסטוקר הזה עכשיו יצא מכאן בהצלחה. הנה הסייבר קור עושה ריסרצ' לוורפ גייט, זרגלינג אחד עולה לכאן למעלה בשביל לראות מה קורה, הסטוקר הזה מבריח אותו לאחור, קרונובוסט על הסטוקר הזה גם כן, סליחה, בגלל שלוטפ חושב שיש כאן רוץ' וורן. אז לא, נירו ביטל אותה, ובהחלט הביטול הזה למעשה גורם ליריב שלו לבזבז את קרונובוסט על עוד ועוד סטוקרים. לא תה בטוח שיכול לבוא בקרוב אליו איזשהו 7 רוץ' ראש כזה מטורלל, לא יודע, אבל זה לא בא. נירו מסיים עכשיו את הספיד לזרגלינג שלו, מסיים את האקספנשן שלו בקרוב, הזרגלינג נבנים להם למעלה כרגע, וזה בהחלט טוב, כמובן עם היריב שלך בונה צבא, גם אתה צריך לבנות צבא, ונירו שולח עכשיו אוברלורד לכאן פנים בשביל לראות מה יש. יש לנו סייבר קור, וואן גייט, סליחה, יש לנו רובוטיק סלדי, יש לנו וואן גייט רובו. לוטפ כמובן חושש מהרוצ'ז האלה, והאם הוא יבנה פה אפילו עכשיו עם מורטל לפני אובזרבר? כן, בהחלט, זה הכל התוצאה של אותו רוץ' וורן שנבנה ובוטל. אז המשחק הפסיכולוגי רציני וחזק עכשיו. לוטפ בנה צבא, בנה סטוקרים, עושה קרונובוס על כולם, בונה פה רובוטיק סלדי, בונה עם מורטלים, ולמעשה, לנירו אין שום רוץ', יש לו זרגלינגס בלבד, וספידלינגס לא כל כך רעים נגד סטוקרים עם מספרים קטנים כאלה. מספיק ספידלינגס, כן? לא 1-2.
הרבה. כמובן שהם גם כן לא רואים נגד אימורטלים, בייחוד שאין סנטריז ופורס פילדים, אז בהחלט הצבא שלא תפקה גם מתוכנן להילחם נגד רוצ'ז, ואין רוצ'ז, ונירו עכשיו לא רוצה לבית אובל הזה, זה אובל קריטי, הוא יהיה ספלי בוקס בזמן גרוע מאוד, הזרגלינג שלו עכשיו יוצאים מכאן, ספידלינגס לא רואים בכלל, מנסים לעשות הסיראונד ולסוקרמן, מנסים לנוע מברוך, הזה לא תהיה הראשון שיפול כאן למטה, וכן, יהיה לנו פה סיראונד, הסטוקר הזה ייפול גם כן, השניים האלה אולי יצליחו לסגת לאחור, או שלא, עוד ועוד זרגלינגס רודפים אחריהם, רודפים אחריהם, והסטוקר הזה נס בורח, והוא לא יצליח לגלל כאן בקרוב. האימורטל מלמעלה, אבל יורה הזה לא זרגלינגס, זה לא משהו יותר לעשות, הזלות הזה בא לעזור לו לשמור על האמפה, ולא טופ עכשיו מבין כנראה שאין רוץ' וורן, יש רק זרגלינגס, ספידלינגס, והוא נירו עבד עליו למעשה. יש לנו כאן פרובלמטה שהיה חושב להיות אקספנשן, אבל לא כדאי לכם להיות אקספנשן, יש כל כך הרבה זרגלינגס, מה זה? יש לנו לר שהסתיימה, והשדרוג מהירות של האוברלורדים, בהחלט בחירה מעניינת לצדו של נירו, בונה עכשיו 6 דרונס כפי שאתם רואים, ואולי אפילו היה יכול לחשוב על אקספנשן עכשיו. כמובן לא, עכשיו הוא יראה פה את הנקסוס ועכשיו הוא יחשוב על אקספנשן, אני יכול להבטיח לכם את זה. נירו שחקן מצוין, או שהוא אומר לעצמו, למה לחשוב על אקספנשן, אפשר לנצח את המשחק עכשיו עם כל הזרני שלי. וזה מה שהוא חושב, הוא מכניס כל הזרני לתוך מינריין, הפרובס בורחים מיד, הם לא יכולים להיכנס עם את זה, והזרני זה אלה של נירו עכשיו פה, מספרים עוצמים של זרני של נירו, הוא לא בונה עכשיו עוד יחידות חקריות בכלל, באמת היא למה, הוא כנראה לא שם לב למה שהוא עושה, והזרני זה אלה יחסלו פה עכשיו, אולי בהצלחה את הנקסוס, לא, נירו ניסה, אבל לא הצליח, איבד הרבה מאוד זרגלינגס, מנע מלא תפליקות מינרלים להרבה מאוד זמן, וכמעט חיסל זרגלינגס הזה, מעניין, כמעט חיסל אותו. טוב, הוא עכשיו בונה פיטורים עוד 10 דרונס, הסתיימו להם עכשיו 10 דרונס, אלוהים ישמור, מספר מצורף של דרונס הסתיים לנו, ויש לנו כבר ספייר בדרך, למה לא, אם גרמת להרי שלך לבנות את כל הזלוטים האלה כדי לבנות את זרגלינגס, אין כרגע שום סטוקרים בכלל למפה, ספייר הוא הבחירה המצוינת כרגע מבחינתו של נירו, לא טיפ מבחינתו עכשיו עם האקספנשן, עם כמה סנטריז, הוא צריך את הסנטריז האלה כדי לנסות להישאר במשחק עד כמה שאפשר, ולא טיפ שחקן שיודע להציב לחץ גם כן, עושה את זה עכשיו בצורה יפה מאוד, רק חבל שהיחידות שלו עכשיו מתפרדות פה לשתיים, או שהוא עושה את זה בכוונה, כן, אני לא יודע, כדי למנוע מזרגלינג רנדביי לעבור אותו, אבל הוא עכשיו מציפו גם כן פרוקסי פיילון מקדימה, הולך להתקדם קדימה, נירו מבחינתו עכשיו מייצר כמה זרגלינגס, מייצר עוד ועוד ספיינקרולרים, וזה לא כזה טוב, אימורטלים מצוינים נגד ספיינקרולרים, פורספילדים יפים מאוד, מנסים להציל את האימורטל הזה מהזרגלינגס, נירו נסוג עכשיו לאחור עם הזרגלינגס שלו, והולך לחסל את הזלוטים האלה דבר ראשון, וזה רע, הסנטריז עכשיו ללא אנרגיה, האימורטלים האלה עכשיו פה, צריכים לחזור לאחור כי נירו לא מוותר על ההרס והולך להתקדם קדימה עם כל הזרגלינגס האלה שלו והוא עכשיו מנסה לעבור את הבסיס הזה, מצליח לעבור שוב הולך אל הנקסוס, הנקסוס הזה פצוע כפי שאני אציין לפניכם וכאן יש לנו אימורטלים שהם עושים נזק מטורף לבניינים, הולכים לנסות לחסל פה אקסטרקטור, לא יודע למה, מפה יש לנו סנייפ לנקסוס, אני חושב שהוא יצליח 100 HP, 80 HP, 50 HP, 30 HP וכן הנקסוס של לוטק נופל, אבל לא, זה לא סופרים קומנדר, אתה לא יכול לחסל דבר אחד ולנצח לוטאפ עכשיו בחיסרון כלכלי על נקסוס אחד, אבל הוא יצליח בינתיים להישאר בחיים, יוצאים פה עוד הרבה מאוד זרגלינגס, וכן, החיבור שלי לבטלנט עכשיו ממש ברצפה כפי שאתם מבינים, ולוטאפ, מה לוטאפ צריך לעשות עכשיו? ולפי דעתכם, בהחלט הוא לא יודע על הספייר, הוא לא יודע שהם יודעים מיוטליסקים, אז הוא בונה פה עכשיו סטוקרים בכל מקרה, אולי הוא כן ראה אותו איכשהו, הוא לא יודע, בכל מקרה הזרים מזה האלה מתקדמים לכאן, רואים שיש כאן חומה בצורה של זלוטים, וזה לא מה שהם צריכים להיכנס אליו, אין בייס הצ'רים מצדו של נירו, יש לו הרבה מאוד הכנסה, אבל אין לו את היכולת להשתמש בה, בגלל השני בסיסים שלו בלבד, הרבה ספיינקרולרים כאן, הולכים לעשות מה שהם יכולים, הזרים גם כן באים פה, תוקפים את האימורטלים, הסטוקרים גם כן עכשיו פתיחה, תוקפים את הסטוקרים, כי מגיעים להם מיטליסקים מלמעלה, עושים פוקוס פייר על הסנטריס דבר ראשון, והסטוקרים עכשיו מצליחים להבריח את מצליחים להבריח את המיטליסקים, מגיעים עוד זרגלינגס בזמן הנכון, מחסלים פה את הזלוטים סופית, ונשארו פה שני סטוקרים, אני מציין את הסטוקרים כרגע, כי יש מיטליסקים באוויר, ועוד 22 זרגלינגס נזמים כרגע, אבל למעשה הספיינקרולרים של נירו עכשיו נעלמים להם לאט לאט, המיוטליסטים של נירו עכשיו לא נכנסים לאימות, הדרונס נכנסים לאימות הזה, ואני לא יודעת כמה זה חכם ומחכם של נירו, הוא בהחלט עושה את זה, בכל מקרה לא רוצה לאבד את ההג'רי, מגיעים להם מיוטליסטים, תוקפים את האימורטלים בפוקוס פייר, מגיעים עוד
הסטוקרים מאחור, וזה בהחלט קשה, והנה יוצאים להם עכשיו הזרגלינג, מחסלים פה את הסטוקרים האלה בסיראונד, יפה מאוד, הולכים עכשיו להפיל את כל הסטוקרים, האימורטלים האלה גם כן עכשיו יפלו, והמיוטליסקים מהאוויר יישארו בחיים, נשארו פה עכשיו עוד שני סטוקרים שהגיעו מאחור בזמן הנכון, הזרגלינג זה אלה, נעשו מה שהם יכולים, קודם כל מחסלים את האימורטל, עוד ועוד סטוקרים מגיעים, נירו צריך עוד ועוד יחידות, הוא כרגע תחת לחץ עצום של לוטפ, וכן, הוא עכשיו במצב לא כזה טוב את האמת, הוא בונה פה עכשיו עוד ועוד זרגלינג, כפי שאתם רואים, הולכים להגיע לכאן, לוטפ נסוג לאחור במקורות שלו עד כמה שיכול, בונה עכשיו כמה וכמה זרגלינג, גם כן, והמיטליסט הזה גם כן עכשיו יכול ליפול לסטוקרים ללא שום בעיה, הסטוקרים האלה לא יכולים לתקוף, אבל צריכים לברוח מהזרגלינג, עכשיו הם יכולים לתקוף. 14 זרגלינגס, 22 זרגלינגס בדרך, הם בטוח יצליחו להתמודד עם האגרסיבית הזאת של לוטפ, שזהו למעשה סוג של 4 וורפ גייט, מה שאתם מבינים, הוא על בסיס אחד, יש לו 4 גייטוויז, והוא כל מיני סוג וורפין לעוד ועוד יחידות, ונירו גם כן נאלץ לבנות כרגע עוד ועוד יחידות, אז אקסצ'יינג' אולי יחסית טוב מבחינתו של לוטפ, אבל בהחלט... אני חושב שנירו מצליח להתמודד עם זה בינתיים, אני לא יודע מצב ההכנסה, אני אקבל עדכון קל מהשטח, המצב כרגע הוא כמעט שווה בשווה, נירו עכשיו בונה פה עוד הרבה מאוד ספיין קרולרים, נמאס לו לבנות יחידות, והוא עכשיו יצטרך להתמודד עם הזלוטים האלה, וכפי שאתם רואים פה, לא נבנים כרגע מיוטליסקים, יש כאן מיוטליסק אחד בלבד באוויר שלא יכול ללכת להטריד, תאמינו לי, הוא היה רוצה ללכת להטריד, הוא לא יכול, הוא צריך לתקוף פה את הסטוקר הזה וחבל, הזרגלינגס מבינים שזה התפקיד שלהם ללכת לבוא ולעצור או שלא, כן, הזרגלינגס פקודת זוזה לכאן, הולכים לחסל את כל הפרובס במהלך מהיר אחד, הם הגיעו לכאן עכשיו, תוקפים את הפרובס והפרובס עכשיו נלחמים נגד זרגלינגס, אני חושב שהפרובס הצליחו להתמודד עם זה יפה מאוד. יש כאן בסך הכל 2-3 זרגלינגס, אבל בינתיים נירו הצליח לגרום ליריב שלו להסיק את אגרסיבי, אז אולי זה היה מהלך טוב. כמה דרונס עוברים עכשיו לאקספנשן, נירו עדיין על שני בסיסים, היריב שלו בסיס אחד, והבסיס המרכזי של נירו מתחיל עכשיו להסתיים, בונה עכשיו הרבה מאוד זרגלינגס, טווילייט קאונסל מבחינתו של לוטפ, שני השחקנים האלה עכשיו מרגישים את ממש עם הגב אל הקיר, אין להם זמן עכשיו להתרחב או לעשות דברים חשובים כאלה, והם עכשיו... סליחה, אני מתנצל. לוטפ בונה פה נקסוס בצד, בהחלט מקום טוב לנקסוס, והזרגלינגס האלה כאן ינסו, הצליחו לחסל את הפרוקסי פיילון, הרבה מאוד ספיין קרולרים עכשיו סוף סוף שיעזרו, מיוטליסקים באוויר, עוד ועוד מיוטליסקים נבנים, מצב ההכנסה הוא עכשיו יתרון גדול לנירו, עכשיו שהוא עובד סוף סוף על שני בסיסים, הבעיה היא... הבסיס המרכזי שלו מסתיים בקרוב, הוא חייב לחשוב בסיס שלישי, ואני חושב שהדרון הזה הולך לבנות אותו. כאן למעלה, בהחלט. עכשיו, גולד, כן, תראו את לוטפ, יש לו כאן הרבה מאוד פרובס, והוא יודע שהם לא עושים כלום, כי הם יותר מדי, יש אוברסטורציה, אז הוא שולח אותם לסטרימוט, מייני בגולד, אהבתי את המהלך, יפה מאוד. נירו קלט את זה גם, שלח כמה זרגלינגס מבחינתו, רצה לחסל את הפרובס האלה, לא הצליח. נירו עכשיו אוסף פה צבא עצום של זרגלינגס, ועדיין יש לו כסף לעוד, וכל מה שהוא צריך עכשיו זה, כפי שאתם רואים, עוד ועוד לארווה. הפרודקשן הבראה לנו שנבנים גם כן מיוטליסקים, ומהלך יפה מאוד מצדו של לוטפ, הוא יודע שהוא בחיסרון, הוא יודע שהוא בנחיתות, הוא בונה את הדארק שריין שאולי יעזור לו לחזור למשחק הזה איכשהו. הדרונס, הפרובס האלה עכשיו עוברים לבסיס הבא, לבסיס השני של לוטפ, המיוטליסקים נמצאים להם כאן בצד, מחכים להם, מחפשים להם מקום טוב להיאסף בו. הסטוקרים נאלצים לסגת לאחור כדי להגן על המינרל ליין של לוטפ מפני אותם מיוטליסקים, והזרגלינגס, איכן אתם זרגלינגס? הנה אתם כאן, הם לא כרגע עושים שום דבר, כמובן לנירו יש את הלר, אז תוך מספר זהום של איזה 20 שניות, 17 שניות משחק, יהיה לו אוברסירים, יביא גנדר טמפלר, אבל אולי הדר טמפלר יצא הרבה נזק בזמן הזה. עדיין לא הסתיים הדארק שריין, המבנה שלוקח לו הכי הרבה זמן להיבנות המשחק הזה, נירו עם ההצ'רי כאן למעלה, הנקסוס של לוטה פה בצד שמאל, הצליח להיבנות, עובד במרץ, והסטוקרים עכשיו יוצאים קדימה כדי להילחם, זה אומר שהמיוטליסים יכולים להיכנס לאחור לחסל פרובס, אנחנו נקבל עדכון לגבי מצב הפרובס, יש לנו עכשיו פה מיוטליסקים וזרגלינגס שמחסלים אותם בצורה מטורפת, ולוטף עכשיו ייסוג לאחור עם הכוחות שלו, הפרובס נופלים לאט לאט, יש לנו כאן סנייפ לנקסוס, והזרגלינגס מצליחים לחסל את הנקסוס, זה עכשיו יפה מאוד, המיוטליסקים מלמעלה עכשיו,
הולכים להיכנס לתוך המיין, הולכים לחסב את הדארק שריין דבר ראשון, הדארק טמפלרים ממש ממש לא בדרך, אוברסיר של נירו גם כן בדרך עכשיו, הדארק שריין ייפול, מגיעים להם הזלוטים עכשיו פה לתוך המיין, הזרגלינגס כאן מחפשים את הסיראונד על הזלוטים האלה, הזלוטים עכשיו נסוגים לאחור, וכן יש לנו פה דארק טמפלר אחד, סליחה, שעושה את הנזק שלו, ונירו מבין שיש כאן בסיס נוסף ושולח את כל המטלסקים שלו לכאן לחסל פה את הפרובס גם כן, אז הלוטה במצב נוראי עכשיו, הוא לא יכול לחיות מינרלי משום מקום בכלל, יש לו צבא לא רע בכלל, הוא מצליח לחסל את האיום של נירו על הקרקע אבל על האוויר, באוויר הוא מאבד פרובס וכן האינקמטן מראה לנו שהחסל שלו אפס כרגע למעשה, לוטה לא יכול לחיות מינרלי בכלל, ונירו מבין שהוא חייב ללכת לתקוף כדי למשוך את המטלסקים האלה לאחור. נירו עכשיו מבחינתו בונה פה הרבה מאוד ספיין קרולרים והרבה מאוד זרגלינגס, הספיין קרולרים האלה עם קדימה נבנים, יש לנו אוברסיר ממעל, כן יש לנו אותו, הדארק טמפלר הולך את הרבה מאוד דברים, פורספילדים יפים כדי למנוע מהזרגלינגס להיכנס לאימות, אבל עכשיו הם מגיעים, תוקפים, מחסלים פה כמה דברים, מגיעים מטליסטים לאחור עכשיו, הולכים לבוא את כל הדרך האווירית הארוכה הזאת, הסטוקרים האלה פה עשו את הנזק שהם יפים מאוד, אבל יש כאן יותר מדי ספיין קרולרים מאחור, וכן לוטה במצב לא טוב בכלל, הוא עכשיו מאבד את הצבא שלו, ארמי סייז 24 בלבד, ג'י ג'י של לוטה, נירו מנצח את חצי הגמר ועולה, מנצח את הסדרה גם 3-1 ועולה לגמר טורניר איסראקאפ 4, כל הכבוד לנירו על משחק יפה מאוד שלו כאן, כל הכבוד ללוטב גם כן על טורניר יפה מאוד שלו ומשחקים יפים מאוד שלו, אז תודה רבה לכם שצפים יקרים שצפיתם, זה היה חצי גמר איסראקאפ 4 בין נירו לבין לוטב בטוב משלושה, נירו מנצח 2-1, אנחנו מיד נעבור למשחקים הבאים.